המקום שבו האושר. רבותיי שלום, אנחנו זוכים לארח אתכם בטיסה הזו של אייר פורח. יו, איזה ילד מכוער במטוס ג'ון 73719, עבר ומצוין. צוות המטוס, הקברניט שמפרק את טייס המשנה שבולל למנהל השירות בטיסה, שהדביקה באגבת את צוות הדיילים. מצטערות שבאתם ומחלות שתמותו. וכן מתבקשות להניח לנו לנפשנו, אנחנו עדיין מפורקות מהפרייד. את הקונדומים הלוב, הדילדוש והפלאג יש לדחוף עמוק לתחת שלה. ואת הריבי! את 7 טון האיפור שקנית בדיוטי, לא שזה יעזור לך, תזרקי למעלה. במקרה שפתאום עולה או יורד לך, או אם את סתם לסבה, אז קומי על החיים שלך, מושב ישר, שולחנית מקופלת, ואת הכוש שלך תקשרי חזק. אין שום סיכוי שאני נותן לכם מקום מהכיסא בטיסה הזו, והשלט הזה יהיה דלוק עד לנחיתה. ממש כמו בסלינג הביתי שלך, תרימי ותדחפי את האבזם עד שנשברת לך העצם ואת שומעת קלק. לשחרור החגורה באישורי בלבד, תרימי! אתם כנראה תיאלצו לשבת ככה בכל 23 שעות הטיסה. גריינדוש, אטרף, סקראפ, טינדר או כל אפליקציית זוהמה אחרת שרק מביאה לך עוד מחלות אסורות במהלך הטיסה ולידיעתך כל הצוות פסיביות. האזנה לאופרה וצפייה בפורנו מותרת ואף רצויה גם במקרה שהמטוס מתפרק. איזה חמוד, הנה דיאני! כשאת חשה סופיסט וקוראת על הברגן במגזין אטמוספירה, פתאום יוצא עשן מהשירותים, ייתכן שהכוש של אחותך נשרף. אין סיבה להילחץ! תדחפי לה את המטוס לבי והיא תירגע לפחות עד הברקפסט. אם יורד לך ולא נמצא דילר בקבינה, נסי את שירות ג'ין האישי החדש. אל תהססי. משכי את המסכה כלפי הוודג' כשהיא מסתירה את כל הכיור ועדויות לכך שאת פוצצת. התקי אותה כמו קוקרינג. נשמי בטבעיות וחכי שיעלה לך. אם את וייז'ה, נערית או סתם שולית, אל תחכי לכלבה, ורק אם נשאר תחלקי לפשוטות. מתחת למושב על ידו תוכלי למצוא שקית הפתעה צהובה ומהממת. אל תהיי קרנופית, תקראי את השקית בעדינות. בטח חשבת שיש בפנים סם, חשבי שנית. בפנים תמצאי הרנס מביך. כיוון שאת גוף רגיל, משכי חזק ברצועות בצידי הגוף, ועשי לך טליה מהרסת. כשהמטוס יתרסק, תפי לוודג' מנופח עקב כמות המקיאז' המוגזמת. במקרה שבא לך לקבל בלב ים, אין בעיה! רק זכרי שעודך נפוחה מהקוסקוס. זכרי להתרענן במים. לניווט בחדר החושך תמצאי עלייך פנס ומשרוקית. ממש כמו בביף האחרון, גם את הגרוטה שלנו פרמו מכל הכיוונים. פרמו מקדימה, פירקו מאחורה, מלמטה ומלמעלה. צברית פשוטה. לקראת הנחיתה ביעד, נסי לא למשוך יותר מדי תשומת לב. רצוי לחפש שאריות קיי בין המושבים. נחתנו זה עתה בפעם 100 מהצ'ווקה. מי מאיתנו לא אוהב את חדר חושך? היזהרי מנתנלה שבגלי האחורי, מאז הסרקט האחרון היא מלאה בנקודות אדומות. אם תצליחי, זרקי אותה מעל גיאורגיה. אם עדיין את לא מצליחה לישון, סימן שעדיין לא יורד לך מהבלומפילד. יש לנו מלא חוברות משעממות עם שאריות אוכל גלט וטלטלי זקן שתוכלי למצוא בכוס המושב שלפניי. בשם חברת אייר פורח, הקברניט וצוות השוליות, אנו מאחלות לכן אוכל מקולקל, רעידות וטיסה מחרידה. אייר פורח, הכי פורח בעולם. ואני שטה אל מקום שבו האושר כל יום מוקדם בבוקר מחכה לי בפינה ואני עפה אל מקום שבו האושר